אז באמת, אני מהראשונות ברדת ישראל, הייתי עוד חלק מהסטארט-אפ שרדת רכשה. אני במרכז הפיתוח כבר מלא שנים, לא נעים להגיד ממתי. יש לנו מרכז פיתוח ענק, ענק, גדול בארץ, ברעננה, יותר מ-500 איש. אנחנו אוהבים את הקומונס, אנחנו אוהבים את שיתוף הפעולה, אנחנו אוהבים לדבר איתכם. אז תבואו, תדברו, תתייעצו, תפתחו את הלב, תפתחו את הקוד, אל תסתירו, אנחנו נשמח לכל דבר, אז זה ככה בשביל לסכם. כן רצינו רק לסגור כמה דברים ולהראות בגדול על מה דיברנו היום, כי באמת OpenShift זה פלטפורמה, זה לא רק packages או פרויקטים של open source שחיברו אותם ביחד, זה פלטפורמה עם הרבה מאוד שכבות, עם פחות או יותר 5 שכבות, ניסינו ככה לתמצת את מה שיש, ואנחנו נלך ונראה לכם קצת, כשלמטה בעצם יש את מערכת ההפעלה, השכבות מעל, השכבות הכחולות, זה בעצם הקהילה, מה שהקהילה נותנת, ה-Kubernetes Engine, אם תרצו לקרוא לזה ככה, ומעל לזה יש את הדברים שבעצם Red Hat מוסיפה on top of it, והדברים האלה, זה מה שאנחנו עובדים עליהם חזק מאוד, עם פרטנרים, עם שותפים, עם, יחד איתכם, עם ה-customers, כדי לגרום לזה לקרות, פלטפורמה שעובדת גם על דאטה, גם על security, גם על storage, גם על networking, גם על application וכמובן על management, וכל זה ביחד נותן איזושהי חבילה שלמה. דורון. נכון. אז בעצם אחד היוזמות הכי חשובות שלנו בשנים האחרונות הייתה לנסות לשים OpenShift בכל מקום שרק אפשר. ראינו היום חלק קטן מזה, כמו שמיקי אמרה, זה היה על קצה המזלג או קצה הקרחון. דיברנו קצת על פיזיקל, ראינו את רום שפיצח את האטום עם Assisted Installer, ודן דיבר על CubeVirt ו-Virtualization, ודיברנו הרבה על Private Cloud, שהצבא דיבר עליו קצת, וגם דיברנו על Public Cloud. ומני הראה דמו שמגיע כל הדרך מהקלאוד עד האג' אז חשוב לזכור, זה הבסיס של הכל, אנחנו מתחילים למעשה כפלטפורמה מלמטה, בשלבים הבאים מיקי? ובשלבים הבאים, אם אתם יכולים לראות את זה כאן קצת יותר, קצת יותר בגדול, platform as a service, application as a service, data as a service, data services וכל ה-life cycle של ה-developers, ניסינו לתת לכם טעימה מכל דבר, אנחנו מקווים שזה לא היה יותר מדי עמוס, וביחד זה נותן באמת פתרונות ללקוחות, כמו ששמעתם פה בפאנל, פתרונות שהלקוחות אוהבים ומשנים להם תפיסה ומשנים להם קצת את הראש ואת המיינדסט, אז באמת מתחברים, אם גמרנו בסוף ב-quantum computing ו-mindset shift, זה לגמרי זה, ובאמת, גם דרך אגב, גם בקהילה של קוואנטום יש קהילה מאוד מפותחת, אז גם זה יכול להיות חלק מאולי משהו חדש. ודורון, אנחנו צריכים את דיין בשביל לסגור את כל הסיפור, אי אפשר. כן, רק נזכיר את הדברים שמעבר, כי כן דיברנו היום גם על מולטי-קלאסטר, וגם על קלאסטר סקיוריטי, וגם על גלובל רג'יסטרי, זה בעצם כל השכבות האחרונות שהן למעלה, למעלה, למעלה. בעצם מקבצות כמה OpenShift instances, אם תחשבו על זה. ועכשיו באמת הגיע הזמן לסגור כמו שצריך, אז בואו נזמין את דיין. דיין, would you mind joining us? You started it all, so you have to finish it. Time to close it. So today, I know it was all in Hebrew, and I could read the English slides, but I hope you realize how many people here gave their time and effort to bring you the content that was here and behind the scenes, the end users that came and shared their stories. This was amazing today, the content here. And we could do this again in 3 months or 4 months and have just as much new content because that is the amount of different projects and products and different services that are under the hood and connected into the ecosystem that is Kubernetes and cloud native and OpenShift. And for all of those of you who are here today who are probably going to go off, hopefully inspired a little bit to try some of this, please reach out. We have the reception coming up. Meet some of these people, Manny and Liad and Ortel and the other folks that have been here supporting you, and thank them, and then volunteer to give a talk next time.
That would make my heart sing, is to come back and see some of you on stage giving some of these talks with what you've learned here today. So thank you so much for coming today. This is, you know, a wonderful thing to be back in person and see real humans again. So from one human to another, thank you very much for coming today and joining our community. Take care. Thank you very much. אני מזכיר לכולם, we have happy hour now in the Red Hat booth, ומתנות, הכי חשוב, מתנות. ורפל, אל תשכחו. תודה רבה לכולם, לכולם, לכולם.